הכל נכון. ערב טוב לכולם. כאן בית המדרש שיחה בגליל, באלון הגליל, שמי רות דרורי, ואני מתארחת בבית המדרש הזה. כאן יושבים איתי בחדר אמיר, הרפז ואורן ישלום. אילן. אילן שפיגלר. ורועי ליצקי. נעים מאוד. אני יודעת שמישהו בזום לא רואה את מי שנמצא כאן, את חלק מהמשתתפים בקבוצה, אבל אנחנו ננסה להתגבר על זה בעזרת תקשורת. היום אנחנו בפגישה השלישית שלנו על חז"ל, על המהפכה של חז"ל, ואני החלטתי להפגיש אתכם עם דמות מפורסמת שלא בטובתה, שמה למך. למך להתקבע בתור שם נרדף לשלומיאל, או לאיזה בישגדה, נכון? שמגגה כזה, מין לא יוצלח כזה. והוא מוזכר, למך מוזכר במקרא בשני פסוקים בלבד, ובפרק אחד בשני פסוקים, ובפרק אחד בפסוק אחד בלבד, וזה בעיקרו של דבר רק הזכור שמו, ברשימה גניאולוגית כזאת של הולדה. אבל מסתבר שמאחורי השם הזה מסתתר סיפור מאוד מאוד ארוך ונפתל ומאוד מסקרן, ואני חשבתי שזה דרך מעניינת להכיר את הראש של חז"ל. איזה, לא בדיוק נלמד היום איזה ידע מאוד מאוד ממוקד על טכניקות מדרשיות או על גישה כלשהי ביחס אל המקרא, ביחס אל המדרש, אלא יותר נכיר את עולם האמונות של חז"ל, את עולם המסורות שהם חיו בו, את מה שנקרא תפיסת העולם שלהם הכללית, דרך כמה מדרשים. אז אנחנו נתחיל, אורן ישתף את הטקסט. מישהו רוצה לשאול משהו עד עכשיו? כאן? לא, קדימה למך. מה שעה? 9:30. קדימה. והאדם, מי קורא? אני אקרא. אני רוצה להראות לכם, אתם רואים פחות או יותר בטקסט, אורן תעלה טיפ-טיפה, רק כדי ש... עוד טיפה. אתם רואים את הטקסט המודגש, זה המקום שלמך נזכר בו. שלום תומר, ברוך הבא. אנחנו ננהל אותו, קדימה. ויאמר. זהו, אתה יכול להחזיר, זה כל ההזכור של למך במקרא, ואני מקווה שבסוף הפגישה הזאת אתם תבינו עד כמה השם כזה שנזכר בצורה כל כך לקונית וחסרת ייחוד, וזה נשמע כמו סתם שם או איזה עוד בית אב אחד בשושלת אינסופית של דורות, שהיא מאוד מאוד עתיקה, היא מתקופת קדם האבות, קדם הבול, ממש בתחילת ספר בראשית, ובעצם שמאחורי כל שם כזה יש עולם שלם של מסורות, של אגדות, של סיפורים, של אמונות, אולי אפשר לקרוא להם אפילו אמונות תפלות, או איזה מיתוסים על החיים, גישה של, גישה אקזיסטנציאליסטית של צדק ועוול, של שכר ועונש. אז כל הפסוקים נמצאים כאן, אבל אנחנו מראה לכם שאנחנו בראשית פרק ד', שמתחיל והאדם ידע את חווה אשתו, זה קצת אחרי הגירוש מגן העדן, אחרי שאדם וחווה מקוללים, בזה אדם מקולל בזה שהוא יצטרך לעבוד את האדמה כדי להוציא לחם, וחווה מקוללת בזה שהיא בעצב תלד בנים. ועכשיו אנחנו כבר אחרי הגירוש, וכתוב לנו, והאדם ידע את חווה אשתו, ותהר ותלד את קין, ותומר קניתי איש את אדוני. יש כאן מדרש שם על קין, קניתי איש את אדוני. ותוסף ללדת את אחיו, את הבל, ויהי הבל רועה צאן, וקין היה עובד אדמה. זאת אומרת, יש להם שני בנים, קין והבל, ואנחנו כבר רואים מיד בהצגה הראשונית שלהם, באקספוזיציה לסיפור, שהאקדח כבר נמצא על השולחן. זאת אומרת, יש לנו
סכסוך מובנה בין רועי צאן לבין עובדי אדמה. שמעתם על זה? אתם חקלאים. ידעתי, כולנו מהעמק. יש פה מעמק רעננה גם. אני מדלגת על הסיפור של קין והבל, שאתם מכירים אותו היטב, וגם קראנו אותו בפעם הקודמת, אבל אני בחרתי להביא, זאת אומרת, הטקסט שבחרתי, בכוונה אני בוחרת אותו מתחילת ספר בראשית, כי זה יחסית דברים שכולנו מכירים, ויש לנו איזשהו ידע מוקדם לגביהם. כי אם הייתי בוחרת איזה סיפור לא יודעת מה, ממלאכים ב', אז אולי היה צריך יותר להתעמק. אבל עכשיו אני רוצה שנקרא בסך הכל רק את הפסוקים המודגשים, ונראה מה כתוב בהם. ויאמר לו אדוני, רגע, פה אנחנו מקבלים ויאמר קין אל אדוני אחרי הרצח, גדול אבונים מנשוא, אנחנו בפסוק י' ד', הן גרשת אותי היום מעל פני האדמה ומפניך אסתר, והייתי נב ענד בארץ והיה כל מוצאי יהרגני. קין מפחד, מה יקרה לו, כן? ויאמר לו אדוני, לכן כל הורג קין שבעתיים יוקם. אני עוצרת כאן. מה, איך אתם מבינים, אל תענו לי, זאת שאלה רטורית. כן, אני אמרתי שאני מדברת רצוף, ואחר כך הדיון. תרשמו לכם מהרות. אז מה הכוונה שכתוב לנו, איך אנחנו מבינים את העניין, ויאמר לו אדוני, לכן כל הורג קין שבעתיים יוקם. אני חושבת שדי פשוט להבין, מפשט הדברים, איך שזה נשמע לנו, כתוב בלשון בני אדם דיברה תורה. אז מי שאלוהים רוצה להגיד, מי שיפגע בקין, כן, דיר בלק שבעתיים. יוקם לשון נקמה. כן, יוקם, בדיוק, כן. וגם אני כבר, אם אתם אומרים נקמה, אז תשימו לב למצלול שבין קין ונקמה. ויהיו לנו פה עוד משחקי מילים יפים מאוד, אתם תאהבו אותם. אז זאת אומרת, אם אלוהים אומר לו, כל הורג קין שבעתיים יוקם, אז למה, אז מה הוא מתכוון שיקרה? מה, שפשוט קין יהרוג אדם ואף אחד לא יפגע בו וזהו? יהרוג את אחיו ובזה נגמר העניין? אז בואו נראה, בואו נקרא מה, ביאמר לו אדוני לכן כל הורג קין שבעתיים יוקם, וישם אדוני לקין אות, לבלתי הכות אותו כל מוצאו. אתם בשלב הזה יכולים בצדק לשאול מי יכול למצוא אותו. אין עוד אנשים. אין עוד אף אחד שימצא אותו, כן? רק אבא ואמא. אח שלו כבר דמיו שפוכים. אנחנו נראה שיש גם המדרש מתייחס גם לזה. ויצא קין מלפני אדוני וישב בארץ נוד קדמת עדן. וידע קין את אשתו. אתם גם פה יכולים לשאול מי זאת אשתו. אבל שאלות לאורך המקראי לא אליי. וידע קין את אשתו, ותהר ותלד את חנוך, והיא בונה עיר, ויקרא שם העיר כשם בנו חנוך. זאת אומרת שיש לנו קין, אדם, האב הראשון, אחר כך יש לנו את קין, וקין ילד את חנוך, שזה כבר דור שלישי, שלישי של האדם. ויוולד לחנוך את עירד, ועירד ילד את מחויאל, ומחייאל ילד את מתושאל, ומתושאל ילד את למך. דור שביעי לאדם הראשון, למך. ויקח לו למך, ועכשיו פתאום תראו מה קורה. ויקח לו למך שתי נשים שמאחת את התתת. מה קרה? נקטעה הרשימה הגניאולוגית. יש פה איזה רצף, זה ילד את זה, וזה ילד את זה, וזה ילד את זה, וחנוך, וירד, וירד את מחויאל, מחויאל. אתה שואל, ולמך, ויקח לו למך, שתי נשים. כאילו גברים יולדים, לא נכון. אף אחד לא לקח. האם עצרו פה בגלל שהוא לקח שתי נשים, המספר פה מה שמעניין, אני לא יודעת, לא חושבת, אבל ברור שיש כאן איזושהי עצירה מתוך שטף מאוד מאוד ענייני ומאוד מאוד חד גוני ומונוטוני כזה, ומספרים לנו מעט מאוד, אבל בכל זאת אומרים לנו משהו, עושים לנו איזה אתנחתא על למך. אז הוא לקח לו שתי נשים, שם האחת עדה ושם השנית צילה. ותלד עדה את יבל, הוא אבי יושב אוהל ומקנה. ושם אחיו יובל, הוא אבי כל תופס כינור ועוגב. וצילה גם היא ילדה את תובל קין, לוטש כל חורש נחושת וברזל, ואחות תובל קין נעמה. נעמה, יהי שלום.
ויאמר למך לנשב, עדיו אצל, עכשיו פתאום, לא רק שאומרים לנו, מפרטים לנו מי הם, מי הם הצאצאים של למך, ומי הם נשותיו, ובאופן יחסית, יחסי זר, לא רק לתוך הרשימה הגניאולוגית הזאת, הקצרה, אלא בכלל זר לרוח המקרא שמזכירים את הנשים ומפרטים, וגם נותנים לילדים שלהם, לצאצאים שלהם, איזה מין אבות מקצוע כאלה, כן? לוטש כל חורש נחושת וברזל, ותופס כל כינור ועוגב, כאילו אבי המוזיקאים, או אבי חרשי הברזל והנחושת, או מה עוד היה כאן? אבי יושב אוהל ומקנה. זה קצת מוזר, טוב, לא חשוב, אני לא... נוודים, יש פה עניין של נוודים. יש פה נוודים, וכבר אנחנו רואים שקין כבר היה בעצמו, סליחה, הבל היה רועה צאן, כבר היה אבי, אבל לא חשוב, ככה כתוב. ואז יש גם משהו שלמך אומר מפיו, ציטוט של למך, ויאמר למך לנשב עדה וצילה, זה צריך להיות ככה, ויאמר למך לנשב, נקודתיים, עדה וצילה, שמען קולי נשי למך, האזינה, האזנה אמרתי, כי איש הרגתי לפצעי וילד לחבורתי, כי שבעתיים יוקם קין, ולמך 77. פשוט, אה? לגמרי מובן, לא מבינים כלום, מה הוא רוצה. אני אקרא את זה עוד פעם, ויאמר למך לנשב, עדה וצילה, שמען קולי נשי למך, האזנה אמרתי, כי איש הרגתי לפצעי וילד לחבורתי, כי שבעתיים יוקם קין ולמך 77. זה בעצם איזה מין שירה כזאת, קצרה, תרכיזית, שאנחנו בקריאה כזאת חפה, אנחנו ממש לא יכולים להבין למה הוא מתכוון. אז אם, בכל אופן אני מציעה שתפעילו בינתיים איזה ניסיונות לפענח את הטקסט הזה, ובינתיים, רגע, ותשימו לב לפסוק שבא אחר כך, אחרי התנחתה הזאת שעשו על, איזה מין זום כזה שעשו על למך בתוך הרשימה, כתוב, וידע אדם עוד את אשתו ותלד בן ותקרא שמו שת. זאת אומרת, הייתה כאן רשימה גניאולוגית אחת, שמתחילה מ... הבן של קין, שהוא בן של אדם, זאת אומרת שושלת קין, ועכשיו אדם, לאדם נולד עוד בן וקוראים לו שט, ואנחנו צפויים לעוד רשימה גניאולוגית שנמצאת פה בצד שמאל. עכשיו ממש מתחשק לי לקרוא לכם את כל הרשימה הזאת, אבל אני אחוס עליכם. אבל תעיפו מבט ככה בטקסט ותראו שבסך הכל יש כאן רשימה גניאולוגית אחרת, מזרע אחר, מתחילה משת, לא מקין, אבל יש דמיון מאוד מאוד גדול בין שתי הרשימות. חבל שלא הבאתי לכם, יש לי טבלה, לא חשוב. אתם יכולים לראות שיש כאן את ויחי שת בפסוק ז', ויחי שת אחרי הולידו את אנוש, ככה וככה, ואחר כך יש אנוש יולד את קינן, שמזכיר לנו את קין, ויחי אנוש וכו' וכו', והיו כל ימי אנוש וכו' וכו', ויחי קינן 70 שנה ויולד את מעללל. את מי זה מזכיר לנו? מהמשנה. כן, אבל כאן אין לנו מישהו שדומה למעללל? היה שם, מחיאל. מחיאל, כן. ויחי קנן אחרי זה וזה, ויהי כל ימי קנן 10 שנים וככה, ויחי מעל על אל, ויולדת ירד. ואת ירד אנחנו זוכרים, שהוא אבי חנוך. זה לא מסתדר עם הגניאולוגיה הקודמת. זה נכון, זה לא מסתדר, זה רשימה אחרת, אבל השמות משום מה, הם שמות בתי האב, או השושלות שלהם, הן די דומות, הן כמעט מקבילות. אחרי ירד, ירד מוליד את חנוך, גם בגניאולוגיה הזאת הוא מוליד את חנוך. אבל קפצנו קדימה מאנוש, שאנוש כבר היה עשירי או משהו כזה. נכון, נכון, נכון. לא, חנוך הוא השביעי, אמור להיות הראשון. לא, השביעי ברשימה הקודמת. אבל כעת תראה מה קרה. רשימה שונה. אתם חוזרים מעט, חוזרים. כן. כאילו חוזרים. יש כאן איזה הלוך ושוב בשמות. יש פה פשוט קופי פייסט של אנשים שלא סדרו את זה נכון. זה מה שקורה.
או שזה טעות, או לא שאני... לא טעות, זה שאני... גם וגם, לא, לא מתקנים כן. טקסטים, שמו אחד ליד השני, טקסטים דומים. אתה רואה את ה... זה ברור. ואז אנחנו מגיעים למתושלח, שהוא ידוע כזקן הדמויות המקראיות, שכמה הוא חי? 960 שנה, לא, 960 שנה הוא 900 שנה. 996 שנים. לחיי כולכם, עד 996. ויחי למך, למך, 280 שנה ומעט שנה, ויולד בן, ויקרא שמו נוח. למור זה נחמנו ממעשינו ומצבון ידינו, מן האדמה אשר הררה אדוני. הוא תרים לי את הטקסט, לא רואים. אורן תרימי, עוד, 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 עוד. או לא, הפוך, תוריד. עוד, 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 עד שירו בצד שמאל את הבולד. זהו. אז יש שני למך? כן, יש שני למך. שני חנוך. שני חנוך, שני ירד. לא, יש ירד ואילת. רוב, הרבה שמות מאויתים אחרת, והם רק מזכירים אחד את השני. זאת אומרת, הרשימה היא לא זהה, והיא גם אפילו לא חלקית זהה. זאת אומרת, יש הרבה דמיון. היו אותו מהמאה עשירית, אז לא מחייב אותו. כי ברשימה שלנו, בטקסט סמוך היית מצפה שיהיה איזשהו... כן, אז רשימה. שושלת שונה. שושלת שונה, שמות דומים. אתם מכירים משפחות שיש להם לכל בן, יש ילד אבי. אז גם אז היה ככה. כי למה? כי לא יודעת למה, מתחברים לזה אב קדמון, לא? אני אומרת, מדברת קצת מצחיק, אבל נראה לי. אז זה למח אחר? כן. כן, זה למח אחר, גם הילדים שלו אחרים, הילדים של למח הראשון אלה בכלל לא, זה לא נוח. עכשיו תראו, ויחי למח אחרי הולידו את נוח 590 שנה ו-500 שנה, והיולד בנים ובנות. ויהי כל ימי למח, 77 שנה ו-700 שנה וימות. זאת אומרת, הוא חי 777 שנים. שזה, אתם מבינים, לא כל כך מקרי, לחיות כזה מספר של שנים. עגול. 777, וגם תשימו לב שגם בסיפור הקודם, שזה, נניח שזה גרסה גניאולוגית אחרת, או לא יודעת, או טעות, כמו שאורן אומר, לא חשוב, איך המספר 7 מתקשר אליו? כי שבעתיים יקום למח, לא, סליחה, שבעתיים יקום קין, ולמח 77. בדיוק, אני חוזרת על מה שתומר אמר, לטובת הזום, כי שבעתיים יוקם קין, ולמח 77. ובשני הסיפורים יש משמעות. משמעות למספר 7, באופן מאוד מאוד בולי, נכון? זה כנראה מסוג החומרים שמדליקים את הדמיון של חז"ל, והם מעוררים בהם סקרנות מאוד מאוד גדולה, והם... בפעם שעברה היה כאן, שהייתה כבר די מזמן, לפני 5 שבועות, היה משתתף בזום שקוראים לו עובדיה, ועובדיה מאוד התעוררה חמתו על חז"ל שהם ממציאים דברים שאין להם אחיזה בטקסט. אני לא זוכרת כרגע בדיוק על מה הוא התעקש, אבל הוא כעס על זה שחזל, מה הם עושים? כאילו, מה החוכמה? להמציא, הסבר על יש מאין, שלא נתלה בכלום, שלא מחוזק בכלום. זה היה הסיפור על עילית, על חווה הראשונה וחווה השנייה. מאיפה הוא הביא את זה? מה, רק בגלל שכתוב זאת הפעם, אז הם המציאו איזה עילית שהיא גרה בים, והיא מתעברת משדים, איזה סיפור מוגזם, ועובדיה... הביע את מחאתו על העניין הזה, הוא כועס על חז"ל. והיום אני רוצה שנראה שחז"ל בדרך כלל דווקא כן נצמדים לטקסט, אבל יש להם כנראה עוד הרבה מאוד טקסטים, או כתובים או לא כתובים, שהם יושבים להם בראש והם מתייחסים אליהם לא פחות מאשר למה שאנחנו מכירים. כי עם כל הכבוד, הספרייה המקראית שאנחנו מכירים, וגם הספרות החיצונית, סביר להניח שהיא רק חלק ממה שהיה, מה שהסתובב, בשוק, מה שנקרא, ממה שהיה מהחומר, שהיה ידוע בדרכים כאלה או אחרות לציבור, ויש הרבה מאוד סיפורים שאין לנו מושג עליהם, אנחנו לא מכירים אותם, אבל שבני הדור כן הכירו, בני התקופה כנראה כן הכירו אותם, או כאגדות, או כמיתוסים, או כאני לא יודעת, או ככתבים מקודשים אפילו, כמו שאומרת רחל אליאור. בכל אופן,
בואו, אורן, תשתף עכשיו את העמוד השני ונראה מה עושים חזל. אני הבאתי כמה מדרשים, הבאתי די הרבה, אנחנו לא חייבים לעבור את כולם. אם יש שאלות, אז זה רגע לשאול. הן מחשבות גם, לא חייב להיות שאלות. אפשר להעיר הערה, לתשומת לב, כי כשמישהו מעיר הערה, אז כולנו חושבים עליה במהלך הלימוד. יש לי שאלה. כן. שקשורה לכותרת, מדרש בראשית רבה. כן. כמה מילים, מה זה מדרש בראשית רבה? למקם אותנו מבחינת... כן. במה אנחנו מעיינים? בסדר גמור. קין והבל? לא, תשאל, תומר, נתחיל מקין והבל ואז אני אסביר על בראשית רבה. סתם, כי פשוט למדתי מתאמר את הנושא של קין והבל בקוראן. מכירים את הקוראן של קין והבל? אז גם שם יש את הסיפור של קין והבל, מסתבר. ושם בכלל הם לא יודעים, לא שזה סיפור מעניין בפני עצמו, אבל גם הרי אנחנו לא יודעים מה קין והבל דיברו. מה הם אמרו? רגע, רק שנייה, תומר. אני מקווה שבבית אתם שמעתם. תומר מספר שהוא למד פעם את הסיפור המקביל לסיפור המקראי על קין והבל בקוראן, ואתם זוכרים בטח שבמקרא כתוב, ויהי בהיותם בשדה, ויאמר קין אל הבל אחיו, ואז הוא הכה בו והרג אותו, ונקטע לנו הזה, ותומר אומר שבקוראן כתוב מה הוא אמר לו. מה הוא אמר? לא רק זה, כתוב, פחות או יותר, רק. כתוב רק מה שהוא אמר. רק מה שהוא אמר. עכשיו, אני לא זוכר בעל פה, זאת אומרת, זה לא זה, אבל קודם כל לא ברור מי זה קין ומי זה הבל. בקוראן. בקוראן, זאת אומרת, זה לא ברור מי טוב ומי רע, כביכול. נכון, הרי ברור לנו שקין הוא הרע. והבל הוא הטוב, אתה שם את זה לא ברור כל כך, כי הבל די מקנית אותו, כאילו אחד מקנית את השני, כאילו לא ברור שם על זה, אבל יש מה שקורה. על היותו עובד רועה צאן ועובד אדמה, על הרקע הזה? לא, על זה שאלוהים לא... לא שאל אם הוא חטוב. הבנתי. כאילו מין... כן, עכשיו נזכר. אז רגע, אז מה שהם דיברו על למה אלוהים לא שאל אם הוא חטוב? לא, ו... עכשיו, טוב, בקוראן יש סיפור נורא מעניין של, הרי את שאלת מי התחתן, איפה אנשים, נכון מי זה? אז יש שם איזה סיפור שלכל בן נולדה גם אחות תאומה. כן. והאחות התאומה של קין הייתה יפה, לא חושב, אחות התאומה של קין הייתה יפה ואחות התאומה של הבל לא הייתה יפה, והם שם הרב ומי כן ומי לא. סיפור מעניין, אבל סתם זה הזכיר לי ש... לקרוא את הקוראן ולקרוא את התנ״ך, סתם סיפרת על זה שיש עוד סיפורים במקביל, אז עומק. יש, לא רק זה שזה, זה כנראה, הם לא רק מקבילים, הם כאילו משתלבים. משלימים אחד את השני. יש גם קצת מעשה בראשית, יש הרבה טקסטים חופים, יובלים. נכון, אני גם מכירה שיש להם תאומות, זה גם מופיע איפשהו, אני לא זוכרת איפה, אבל אם מישהו זוכר שיגיד, אני מכירה את זה גם מהספרות התלמודית איפשהו, כן. תודה, רגע. מדרש רבה. נגיד משהו על מדרש רבה, אני חושבת שכבר אמרתי, אבל אני אגיד שוב. מדרש רבה זה שני קובצי או 10 קבצים של מדרשים על הסדר, זאת אומרת שהם דורשים את 5 חומשי תורה ואת 5 המגילות. יש לנו שני, בדרך כלל יש שני כרכים כאלה בספרייה של יהודי טוב, אחד זה בראשית רבה של החומש ואחד זה בראשית המגילות, והמדרש רבה טוענים שהוא התחבר במאה הרביעית או החמישית, רוב החוקרים טוענים את זה, אם תשאלו את יגאל בינון אז במאה השמינית, תשיעית אולי, אולי גם זה הוא יכול להיות שהוא יגיד... הגזמתם. אבל זה בעברית ובארץ ישראל. נכון, אבל זה התחבר בעברית ובארץ ישראל. אבל אני אגיד בכל זאת כמה מילים על בראשית רבה. בראשית רבה זה הספר מדרשים הכי מפורט שיש. הוא עוסק, הוא עובר ומקבץ את המדרשים פסוק פסוק. זאת אומרת, על כל פסוק, בראשית ברא אלוהים,
את כל את כל המדרשים שמתייחסים לשלוש המילים האלה או לחלק הפסוק הזה. בעצם אספו מדרשים, אספו מדרשים, כן, ואז אם אתם עובדים עם ספר בראשית ואתם רוצים למצוא מדרשים, זה נורא פשוט. פותחים את המקבילה של זה בראשית רבה, ועל כל פסוק כמעט יש מדרש, אבל משמות רבה זה משתנה, וזה הופך להיות רק פתיחות הפרשות, או פתיחות פרקים, זה משתנה, לדעתי את המגילות גם, כי יש יותר מפורטות ופחות מפורטות, אבל אני לא זוכרת כרגע. אז זהו, זה מדרש בראשית רבה, אני מאוד אוהבת את הספר הזה, למדתי אותו פעם בחברותה, ואני אוהבת אותו, אז אני הרבה חומר מביאה משם. אז אנחנו קוראים את מדרש בראשית רבה, פרשה ב' פסקה י' ב', ואתם רואים שמופיע, הנה תכף אתם תראו, תמיד בתחילת הפסקה מצוטט לנו הפסוק שעכשיו דורשים אותו. אז עכשיו דורשים, ויאמר לו אדוני, אומר לקין, לכן כל הורג קין, שבעתיים יוקם. נכון? זה הפסוק, במלואו, הם לא כותבים אותו אף פעם במלואו, כי הם זוכרים אותו בעל פה. ועכשיו אנחנו נראה מה אומר, יש לנו כאן צמד, רבי יהודה ורבי נחמיה, הם מופיעים הרבה מאוד בראשית רבה, צמד דרשנים שאוהבים להתווכח, ובדרך כלל יש להם מדרשים מאוד מעניינים. רבי יהודה אומר, רגע, התקלשו. כן, אבל אני לא רציתי לקרוא את זה, לא חשוב, בואו נקפוץ. בואו נקפוץ עד רבי נחמיה, שורה שלישית, רביעית. רבי נחמיה אמר, לא כדינן של רוצחנין דינו של קין. קין הרג ולא היה לו ממי ללמוד. מכאן ואילך כל הורג קין יהרג. זאת אומרת, מה מסביר לנו רבי נחמיה? רבי נחמיה מוטרד מהעניין שקין רצח ולא קרה לו כלום, הוא לא נענש, בעצם יש לו אות, אבל אסור לפגוע בו, הוא לא משלם מחיר על זה. אז הוא מנסה להסביר לנו איך זה יכול להיות שהוא פטור מעונש, הוא רצח את אחיו. הוא מסביר לנו. הוא לא ידע שהוא רצח, כי הוא לא יודע. נכון. הוא עוד לא למד את זה שאסור, הוא עוד לא הלך לנהלל והמורה עוד לא הסבירה לו שלא יפה, אצלנו לא רוצחים. אצלנו בגן לא רוצחים. למה לא? למה זה נראה לנו לא הגיוני? כאילו הוא רוצח אותו, זה עוד לא קרה אף פעם. זאת אומרת, זה לא שזה, אתה יכול להגיד, הוא לא חושב שהוא לוקח חיים, הוא לא יודע שזה סופי. אני מזכיר לך לפתח התת רבת, רובד, נכון? נכון. אנחנו מבינים שיש פה איזשהו... לא, לפתח התת רבת זה. זה על זה, לא, על הנחש עם בגנון. לא, זה אבל זה גם לא קשור, כי זה בדיעבד. נכון, זה בדיעבד במקרה הזה, אבל אני רוצה להגיד, בואו נשאיר את זה כשאלה. לא, אני מציעה להשאיר את זה כשאלה, כי זו שאלה שאנחנו לא נצליח לענות עליה, לדעתי אף פעם, אבל בטח לא במסגרת הזאת. האם יש דבר כזה, תודעה של צדק ועוול טבעיים? זאת אומרת, כשאדם מבצע חטא, גם אם הוא יודע שהוא עשה עוולה, או שהוא לא יודע שהוא עשה עוולה, זאת שאלה מעניינת, האם באמת עצם זה שזה היה לא מוכר לו, אז הוא פשוט לא ידע. אבל גם אני מזכירה לכם שההורים שלהם אכלו מפרי עץ הדעת, והם יודעים טוב ורע, מי שהתבלבל. אז הוא היה אמור לדעת, אבל בכל אופן, מה שאנחנו רואים זה ש... זה לא שזה התקבל כפשוטו, היה צריך למצוא הסבר, איזה תירוץ, למה הוא לא נענש. אני לא חושבת שרבי נחמיה לא יודע את מה שאנחנו יודעים, בטח יודע את זה, אבל הוא מנסה לתת הסבר, למה אלוהים חס על קין? לא רק זה, כל הסיפור כולו, אין בו שום בעיה עם הרצח. הסיפור לא מצביע על איזה אתגר עם הרצח עצמו. גם הוא אומר לו, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדם. נכון, אבל אין תוצאה. מהדבר. אין תוצאה, אין עונש. אין שום בעיה עם זה, אין שום outcome מהרצח. אולי יש נסיבות, אם לא מקהילות אפילו הצדקה. זאת הבעיה. אני לא הכרתי את העניין הזה של הקנטה. זה ראשים. כל המדרשים עסוקים בבעיה הזאת. אבל המילה גם בפסוקים המקראיים, היומר לא, זאת אומרת, יש פה איזושהי... חיתוך. מישהו חסכו את מה בדיוק הקנית אותו כדי לא להגיד הנה,
זה מצדיק רצח, אבל... הנה, אתה עושה ממש עבודה דרשנית. זה מה שהמדרשים... כן, אתה אומר ככה, אם היו... משאירים. משאירים את זה שהבל הקנית את קין, ואחר כך הוא רצח אותו, אז אתה כבר צריך להתחיל להתחשב, מה, לא, הקנית אותו. דרך אגב, יש לדעתי מקרה, יש תקדים בארץ לזה, שאדם רצח, ו... כן, לא שלא האשימו אותו, האשימו אותו בהריגה ולא ברצח, כי הוא הוקנת, כי אשתו... התנשקה עם מישהו מול עיניו. וזה חלק מהיסודות של העבירה. ואז הוא הרג אותו. חלק מהיסודות של העבירה זה ש... אתה עורך דין, נו. בעוונותיי, ענייני מיסוד מוניציפלי, אבל זה חלק מהיסודות של העבירה, שבדרך כלל בית המשפט מפרש בצורה מאוד מצמצמת, אבל אם היה איזשהו קינטור או איזושהי... כן, קינטור. איזושהי... הביא את זה על עצמו, זה מתכתב מאוד פה עם הדברים. אוקיי. נותנים איזושהי הנחה שבנקודת כעס מסוימת כבר בן אדם לא יוכל לשלוט בעצמו. כן. אז מוסדר. פה חזקו את זה. אז פה לא רצו להכניס אותנו לדילמה, פשוט אסור לרצוח. לא, לא, אסור לרצוח במיוחד, כמו שאול אמר. פה חזקו מאיתנו את ה... לראות מה מצדיק כן. רצח, מה ייחשב כקינטור שפותר מעונש מוסרי. כי זה לא שהוא לא רק לא קיבל עונש, אלא הוא גם הוא קיבל הגנה, קיבל פרוטקשן. זה נראה כאילו, לא ברור, האם... אז בדיוק על זה אנחנו עכשיו נקרא, בואו נראה. עכשיו מה שהם דורשים זה את הפסוק, וישם אדוני לקין אות. בעצם אני חושבת שאתם מנסים להבין מה זה אות. רבי יהודה ורבי נחמיה, עוד פעם הם מעצמים. רבי יהודה אמר, הזריח לו גלגל חמה. איזה אות הוא נתן לקין? הרי שם לו אות. אז מה האות? הזריח לו גלגל חם. משונה. מה זאת אומרת? ובאמת רבי נחמיה עונה לו, לאותו רשע היה מזריח לו הקדוש ברוך הוא גלגל חמה? ועונה לו, אלא מלמד שהזריח לו הצרת. זאת אומרת, רבי נחמיה אומר לו, אולי הוא הזריח לו צרת, לא הזריח לו גלגל חמה. אבל רבי יהודה מסתמך על שני פסוקים, הראשון כתוב ישעיהו כ"ט, כתוב למטה, אתם רואים מתחת לכוכבים, ישעיהו, זה לא ישעיהו, זה דברי ימים ב', אני מצטט, מלכים ב', סליחה, זה מלכים ב', השני זה ישעיהו, ויאמר ישעיהו, זה לך האות מאת אדוני, כי יעשה אדוני את הדבר אשר דיבר, הלך הצל 10 מעלות, אם ישוב 10 מעלות. זאת אומרת, יש כאן, אני לא חשוב ההקשר, כרגע גם הפסוק מישעיהו אומר כמעט את אותם המילים, וזה לך עוד מעט אדוני אשר יעשה את הדבר הזה אשר דיבר, הנני משיב את הצל אשר ירדה במעלות, אחז בשמש אחורנית 10 מעלות, ותשב השמש 10 מעלות במעלות אשר ירדה. זאת אומרת, רבי יהודה, שרבי נחמיה יורד עליו, לא כל כך... הגזים בפרשנות שלו, יש לנו כאן פסוקים בתוך, אתם מבינים שהמקרא יושב להם בראש, אז מיד צצות להם האסוציאציות האלה של אות, והזריח לו גלגל חמה, זאת אומרת, למי האות? איך הוא מבין את האות, הזריח לו גלגל חמה רבי יהודה? הוא הבין את זה שהוא נתן לקין אות, נכון? הוא נתן לקין את האות כדי שקין יבטח בו, שאף אחד לא יפגע בו, אז הוא הזיז את השמש ממקומה, בכמה מעלות, 10 מעלות, לא ידעתי, דרך אגב, עד שלא קראתי את זה, לא ידעתי שמעלות זה לא מושג מודרני. וגם השימוש במושג גלגל, גלגל, פירושו שמדובר באנשים שמכירים את הפיזיקה של אריסטו. נכון. ובתנך אין את זה, זה מעלות, אין עדיין אריסטו. אפשר לראות את ההבדל פה בין הטקסטים. חז"ל מתייחסים לחמה כגלגל. נכון, טוב, זה גם נראה פיזיקה אריסטוטלית. אל תיתנו לאור אני בלבל אותי. לא, מעלות, במקרא הם רואים מעלות. אז זה... במקרא הם מתכוונים פה למדרגות, וחז"ל לוקחים את זה... בדיוק, מעלות... מעלות של מעגל. לא, לא חשוב, מעלות ומדרגות זה יכול להיות בדימוי דומה, זאת אומרת, כמין טפח בשמיים. כן. כמו מידה. לא, אם אני מבין את הטקסט התנכי, הוא אומר שכאילו השמש ירדה 10 מדרגות, במדרגות... בסדר, נכון. ואז היא חזרה אחורה, כאילו. מעלות. הצל חזר, כן. בסדר גמור. אבל השימוש במושג גלגל הוא שימוש מאוחר, שחזר מביא אותו כתוצאה מאריסטו.
תראו, עוד קצת הלאה, באמצע הפסקה השנייה, כתוב, רב אמר, כלב מסר לו. מה היה האות? כלב מסר לו. נתן לו כלב. זאת אומרת שהכלב יגן עליו, או מי שיראה אדם הולך עם כלב, אז ידע שזה קין. אמר יוסי בן, אבא יוסי בן קיסרי אמר, קרן יצמיח לו. זה האות, שיזהו אותו, שהוא, וגם שזה יבייש אותו. נכון? קרן זה מבייש, זה לא רק, זה לא רק מגן עליו. אולי זה מגן עליו כי הוא יכול לתקוף את מי שבא מולו, אבל, זה בטוח שזה מבייש אותו. וחוץ מזה אף אישה לא תרצה אותו. רב אמר, עשאו אות לרוצחנים. את מי הוא עשה? מה חווה? לא כוחו איפה את קוראת. שורה שלישית לפני, איך נראה לך? בפסקה הראשונה. בפסקה הראשונה. אוקיי, אוקיי. הנה. מה זה האות? רב אומר, רב זה אנחנו חושבים, מי זה רב? אני לא יודעת. רב אומר, עשאו אות לרוצחנים. זאת אומרת, לא שהוא שם על קין אות, אלא שהוא הפך את קין לאות. שמי שרצח, מי שירצח ויראה את קין, זה יהיה לו אות. שאסור לרצוח. ורבי חנין אמר, עשאו אות לבעלי תשובה. שזה, אתם זוכרים שקין אמר לאלוהים, כבד אבוני מנסו, זאת אומרת הוא התחרט, עושה תשובה. ופה הוא גם מסביר בין היתר למה בגלל התשובה כנראה קין לא נענש. הוא רק מודל, חיקוי. עכשיו אני מגיעה לחלק המעניין. רבי לוי בשם רבי שמעון בן לקיש אמר, תלאו ברפיון ובא מבול ושטפו, שנאמר, וימח את כל היקום אשר על פני האדמה. כמו דעת אמר, והיה כאן קין. טוב, אני חושבת שזה לא, זה לא פשוט, אבל ננסה לפצח את זה. מה זה היה, מה היה עוד שם בקין? למה ננסה לפצח את זה? למה לא? למה כן? אני אגיד לך את האמת, אני קראתי, וכשהגעתי למדרשים האחרונים, אמרתי, בואו, הם ממציאים פה המצאות, ואנחנו עכשיו נדרשים להידרש להמצאות שלהם. זאת אומרת, כל אחד בא ואומר, אני חושב שככה, ואני חושב שככה, אבל אין להם איזשהו בסיס, שבאמת הם יכולים, אפילו לא בסיס פרשני, ממוחם הקודח, אז למה אנחנו בכלל צריכים להתייחס לזה? אתה מצטרף למפלגת עובדיה. לא. כן, אני אז גם הצטרפתי לדברים, אבל אז אני קיבלתי את זה כבסיס שהם רוצים, כבסיס שעליו אפשר להכניס טקסטים נוספים, זאת אומרת, הרחבה שהיא לאו דווקא בהקשר. אבל פה הם לכאורה מנסים להסביר את הנימוקים, את הדברים, ללא שום קונטקסט, ללא שום ראייה, זה אפילו לא עדות שמועה, אפשר לקרוא לזה איזה מחשבה, איזה הזיה שיש. אני נותנת לך לפתח את זה, כי ככל שאתה מגדיל את הבלון, אז האתגר שלי... אז קדימה. קדימה. אז אני אתייחס בקיצור, אני רוצה להגיד משהו על ההערה הזאת. אני כבר גיליתי לכם שאני לא כל כך אוהבת את חז"ל. לא, אני מאוד אוהבת ללמוד חז"ל, מאוד מאוד אוהבת ללמוד חז"ל. אבל נגיד... אם היה כאילו, בתפיסת העולם שלי הציונית, אני חושבת שחז"ל הם לא מודל בשבילנו לכלום, ההפך, הם מודל למעלה. אבל אני רוצה להגיד משהו עכשיו לזכותם. שב-99% מהפעמים, אם לא יותר, כשאתה חושב שהם מבלבלים את המוח, זה בגלל שאנחנו לא מבינים משהו. והם כל כך, זאת אומרת, יש כאן בסיס מספיק מוצק שאתה יכול ללכת איתם, ולא תתחזב. בסוף הם עומדים על הרגליים. אוקיי. אז זה בדיוק מה שאני רוצה שנעשה. בוא נראה. בסדר? אז אני חוזרת לפסוק, תלאו ברפיון ובא מבול ושטפו. קודם כל, תלאו ברפיון זה חידה. אפשר לשים... כן. דברי. אני רוצה לתת. אוקיי. תלאו ברפיון ובא מבול ושטפו. תלאו ברפיון, אני... רוצה, אני אגיד שזה קשור למושג תלוי ועומד. נכון יש מושג משפטי כזה? זאת אומרת, הוא תלה את הדין שלו, אבל ברפיון.
מה זאת אומרת ברפיון? כשיבוא המבול, הוא ימחה את החטא שלו, הוא ייקח אותו, הוא ייקח את, את קין. שנאמר, וימח את כל היקום אשר על פני האדמה, כמו שנאמר, ויקם קין. עם מה הוא משחק פה? בויקם קין, קודם כל ויקם קין זה כבר משחק. יקום. ויקום. אני לא בדיוק רוצה כרגע להיכנס למה זה אומר, המצלולים האלה, כי זה יכול לקחת אותנו להמון כיוונים, אבל זה רמז לבאות. דווקא מעניין שריש לקיש מדבר על רפיון ומים, כי הסיפור הראשוני שנחשף לנו, הוא נכנס למים, אחרי הסיפור נעשה רפיון, הוא היה רעי, לא היה לו כוח לחזור. לא רק שהוא נכנס למים בסיפור הראשון. כן, רבנו חנן. עם רבי יוחנן, לא רק זה שהוא נכנס למים עם רבי יוחנן, גם כל הריב הגדול שלו עם רבי יוחנן היה, מתי כלי הופך להיות כשר? כשגומרים לשרוף אותו באש, או כשטובלים אותו במים. את זוכרת? אם כלי יוצרים אותו באש, איך אומרים את המילה? ואז רבי יוחנן אומר שמי השעה שמוציאים אותו מהאש, וריש לקיש אומר לא נכון, מהשעה שטובלים אותו במים, כי אחרי האש צריך לצנן אותו כדי שיתקשח. אז ליסטין ומסתינו פה יודעים. אז בקיצור, עלית לריש לקיש, הוא בענייני מים. מים ורפיון, כן. מים ורפיון. נכון, גם שם הוא נרפא, נכון, את צודקת. זהו, כן. אוקיי, עכשיו אני חושבת שאנחנו נדלג ל... עד סוף העמוד למטה, אורן. יש פה מדרשים מאוד יפים, אתם רוצים, אני אשלח לכם את זה בקבוצה, אבל עכשיו לא יהיה לנו זמן לקרוא אותם. רק לסכם את זה, זה מצביע על איזושהי, בוא נגיד, מכילה באמת לקין. לקין, עד פה. עד פה אנחנו רואים מכילה. אנחנו לא רואים מכילה. לא פה, במדרש האחרון. במדרש האחרון זה לא בדיוק מכילה. כתוב, אבל... זה מחל, זה משהו... זה לא. זה תלוי והוא יבוצע, עד מתי הוא יבוצע? במבול. עכשיו קין זה דור שני, המבול יתרחש בדור שמיני, זאת אומרת עוד שבעה דורות, יש לו שבעה דורות להסתובב בעולם לקין. בזמן. לא יקרה לו שום דבר שבעה דורות, לא מאלוהים. אוקיי, אז אני עוברת למדרש בראשית רבה פרשת כ"ג פסקה ד', זה הפסקה התחתונה למטה, ואני מתחילה לקרוא. ויאמר למך לנשיו עדה וצילה, שמען קולי, אתם זוכרים את השיר הזה? האזנה שירתי. פיוטי. רבי יוסי בן חנינה בר חנינה אמר, תבען לתשמיש. קורא להם, בנות. קדימה, סקס. אמרו לו, למחר המבול בא, נשמע לך ונהיה פרות ורבות למהרה. אתה... מהרה זה כללה. כללה. הן אומרות לו, אנחנו לא נבוא, כי מחר יהיה מבול, ואנחנו סתם נפרה ונרבה, והצאצאים שלנו ימותו וימחו במבול. מאיפה הם יודעות את זה? נביאות. אנחנו לא יודעים מאיפה הם יודעות את זה. אבל מסתבר, תכף נראה שהן לא היחידות שיודעות את זה. אמר להן, כי הרגתי איש לפצעי שיבואו עליי פצעים בשבילו, וילד לחבורתי שיבואו עליי חבורות בשבילו, התמאה. הוא כועס. הוא אומר, על מה אתם מענישות אותי? אני הרגתי איש, הרגתי ילד, מה עשיתי? שאתם מתעללות בי, ושאני נענש. את מהה זה, כן, זה קריאת תמיהה. קין הרג ונתלה לו זין דורות. ואני שלא הרגתי, אין דין שיתעלה לי על זה? כן? זה מובן אני מקווה. זאת אומרת... קין הרג במו ידיו ושבעה דורות לא פגעו בו, ועכשיו אני שלא הרגתי אני צריך לשלם את החוב שלו? ורבי אומר, רבי אנחנו כן יודעים מי זה, רבי יהודה הנשיא. משנאי. תנאי, כן. רבי אומר, הרי זה קל וחומר של חושך. קל וחומר של חושך זה ביטוי שבעברית
צחה זה פירושה בולשיט. מה זה השטויות האלה? אם כן, אם כך, אם לפי החשבון שאתה עושה למך, אם כן, מאין גובה הקדוש ברוך הוא שטר חובו, אם קין חטא ונתלה לו לשבעה דורות, נתלה לו, זאת אומרת, ביצוע הגזר דין שלו נדחה בשבעה דורות, ולמך שאמור לשלם את הדין, יתעלה לו ל-77 דורות, אז בעצם זה לעולם, אלוהים לא, לעולם לא יפרע את חובו, והייתה פה, היה פה חטא, צריך לבוא פירעון. זאת אומרת, הם לא ויתרו לו על הפירעון, או הם לא ויתרו לו, אבל בכלל אתם תתקנו אותי כל פעם שאני טועה בזה, אין הם. פשוט מדובר בחכמים אחרים, ויש להם גישה אחרת לסיפור. אלה חושבים שהוא עשה לו עוד כדי שהוא יסתובב בעולם, ויזהיר את האנשים או יגן עליו עוד. וכאן בכלל מדובר על זה שכן הוא נענש וכן ימות וכן ישלם את עונשו, אבל בדור שביעי. אז איך, אז רבי כועס, מה זאת אומרת? מהיכן גובה הקדוש ברוך הוא שטר חובו? רבי יעקב בר אידי שאל לפני רבי יוחנן, אם איש, למה ילד? זה כבר מדרש אחר, כן? ואם ילד, אם איש למה ילד, ואם ילד למה איש? הוא שואל על השירה של למך. אמר לו, איש לאיברים וילד לשנים. זאת אומרת, הוא הרג אדם צעיר. אמר להן, בואו נלך אצל אדם. לפגוש אותו. לפגוש אותו ושהוא יהיה בורר בינינו, הוא האבא שלנו, נכון? האב הגדול שלנו. ושימו לב, אנחנו כבר דור שביעי לאדם. הם הולכים לפגוש אותו עכשיו. נשמתו בעולם הבא, כמובן. אז הוא נגע באדם, הלכו אצל אדם, אמר להם, אמר להם לנשות למך, עשו התנת שלכם, והקדוש ברוך הוא עושה את שלו. מה זה אומר? אתם נכו ללמך, ללמך. כל אחד צריך לעשות את שלו. אתם תלדו, ואלוהים עושה את שלו. אתם אל תעשו חשבונות. Don't worry your pretty little head about it. בדיוק, don't worry. אבל הוא אומר להם, כל אחד עושה את שלו, אתם תמשיכו ללדת, והקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. אז הם אמרו לו, אסיה, אסי, חיגרתך. כלומר, רופא, רפץ לידך. אתה הרי פרשת מחווה לפני כף למד שנים, 130 שנה אתה כבר פרשת מחווה. למה עשית את זה? אלא כדי שלא תאמין ממנה בעין עצמה. מה זאת אומרת? אתה נמנע ממנה כדי לא להביא בן, ואתה אומר לנו ללדת? גם הבן שלך ימות במבול. כיוון ששמע כך, נזקק להעמיד תולדות. כיוון ששמע כך, מי שמע? אדם. אדם. ולמה הם אומרים שהוא נזקק להעמיד תולדות? כי זה המשפט הבא, זה הפסוק הבא. אתם זוכרים, אחרי ש... ברור, לא מתחילה בריאה חדשה. כתוב וידע אדם עוד את אשתו, ותלד בן, ותקרא שמו שת. אלה תולדות, אדם, ביום עיוורון. בדיוק. אז רגע נעשה הפוגה לפני שנמשיך. רק תיקון, לא עדכון, אלא עדכון. רב הוא הראשון שמכונה רב, זה מזה שעובר לסורה, לפרופדיטה, לבבל, הוא רב. בארץ יש רבי. נכון. ובבבל. אבל כאן כתוב רב בלי שם. לא, רב בלי שם זה הוא, המייסד של סורה. נדמה לי, לא זוכר את שמו. אתה לא זוכר את שמו? לא חשוב כרגע. אבל הוא המייסד של... אני זוכר את זה. הוא המייסד של... הבנתי. הוא מייסד הגורות. זה רבי וזה רב. מייסד בעצם האמוראים של בבל, אוקיי? כמו שרבי מייסד... כמו שרבי נחשב לנשיא התנאים בארץ ישראל, דובר עברית רב, הוא כבר עשה דרכו מארץ ישראל. בבבל והוא רב. במקביל לרבי. משם הוא רב. רב זה ביטוי בבלי. כן. בעיקרון. מישהו רוצה לשאול או להגיב? בזום גם לא. אז אנחנו עוברים למדרש תנחומה. וואי, אלוהים. זמן קצר. זמן קצר, לא נדבר. לא, למה אתה חושב על מדרכת המסר, אם אנחנו רוצים להתעכב עוד רגע? אנחנו לא עוזבים, יש לה דיון אחר. לא, על המדרש האחרון. על המדרש האחרון, כן, אז תשאל. לא יודעת אם אני... כמה דקות לזה, אם אתה רוצה לבטר על זה או לא? לא, לא, את זה אנחנו חייבים לקרוא, אבל על זה לא צריך לדבר. אז אחרי זה נדבר בדיון, על המסר. סבבה.
עכשיו, מדרש תנחומא זה ספר מדרשים אחר. לא נדבר עליו כי אין לנו זמן כבר, אבל אני רוצה לקרוא לכם את זה ברצף, או שמישהו אחר רוצה לקרוא, או שאני אקרא כי זה קשה לקרוא. או שאת תקריא כי זה קשה. כן. ויאמר לו אדוני, לכן כל הורג כאן. זה, מפה הם מתחילים את הסיפור. מדרש תנחומא, אני רק אגיד שהוא הרבה יותר מאוחר, והוא הרבה יותר סיפורי. אוקיי? אבל עדיין אנחנו מדברים על ספרות תלמודית. אמר לו, ארבע משפחות עתידות לצאת מהבל ובטלות מן העולם. כך תפתח הארץ את פיה ותבלע לך ארבע משפחות. ללמך. לקין. לקין. אתה תדע לך שאתה רצחת את הבל, ממנו היו צריכות לצאת ארבע משפחות, אז עכשיו תפתח הארץ את פיה ותבלע לך ארבע משפחות. אלו הן, חנוך, עירד ומחויאל ומתושאל. וכיצד נהרג? קין נעשה מלאך המוות 130 שנה, והוא נע ונד בכללה. למך בן בנו היה שביעי לדורות וסומה. עיוור. עיוור. היה יוצא לצוד, והיה בנו אוחזו בידו. כשהיה רואה אותו תינוק, כשהיה רואה אותו תינוק חיה, היה אומר לו. ואז הוא היה צד אותו. כשראה את קין, אמר לו, כמין חיה אני רואה. מתח את הקשת כנגדו והרג את קין. למך. ראה אותו תינוק מרחוק הרוג וקרן במצחו. אמר לו ללמך, אבי, הרי דמות אדם הרוג וקרן במצחו. אמר לו למך, וי לי, זקני הוא. מה זה זקני? אבי. כל שבע, כן. תפח שתי ידיו בחרתה ונגע בראש התינוק והרגו בשוגג. שנאמר, כי איש הרגתי לפצעי וילד לחבורתי. עכשיו אתם מבינים מה זה למך? גם עיוור, גם הורג את זקנו, וגם הורג את הבן שלו. יא אלוהים. במילים אחרות, טדיפוס. למך. במילים אחרות למך. נשארו? נשארו שלושתן במקום אחד, קין הרוג, ואותו תינוק הרוג, ולמך סומה. לערב יצאו נשיו אחריו. תראו, אבל כאן יש לנו סיפור על קין, הסיפור, סיפור אחר על למך. יש לו בן שלוקח אותו ומלווה אותו במשימות שלו, ויש לו שתי נשים שבאות לחפש אותו ודואגות לו בערב שהוא לא בא הביתה. לערב יצאו נשיו אחריו, מצאו זקנם הרוג, ותובל קין בנם הרוג, ולמך. מצאו למך. באותה שעה פתחה הארץ פיה ובלעה דלת משפחות, חנוך וירד ומחויאל ומתושאל, ונעשה למך מלאך המוות. לקיים מה שנאמר, כי שבעתיים יוקם קין ולמך 77. כיוון שבאו לבית, אמר להם למך לנשיו, עלו למיטה. אמרו לו, הרגת את קין זקננו ותובל בננו, לא נעלה. אמר להם, כבר נטל חלקו קין 7 דורות, אבל אני 77. אמרו לו, לא נשמע לך, מה אנו מולידות למהרה? אמר להן, נלך לבית דין. הלכו להם אצל אדם הראשון. זה לא רק שקין שתובב 7 דורות, אדם 8 דורות כבר. אמרו, אמר להן, עדה וצילה, אדוננו, למך זה בעלינו, הרג את זקננו. אמר להם, אי זקננו לפי תומו. בשוגג הרגו, הרגו. אמר להם. אמר להם, כן. אי זקננו לפי תומו, בשוגג הרגו. אמר לו אדם, נשי למך האזן האמרתי, למך אומר, וכי איש הרגתי לפי צעי, בתמיעה. אמר להם, לכו תשמעו לבעליכם. אמרו לו, אסיה, אסיה חיגרתך, אתה פרשת ממיטתך 130 שנה ואתה מלמד אותנו? מה כתיב אחריו, היחי אדם 30 ומעט שנה ויולד בנותו כצלמו? והיחי למך 280 שנה ומעט שנה ויולד בן שממנו נברא העולם. ויקרא את שמו נוח לאמור, זה נחמנו. מניין היה יודע לומר זה נחמנו ממעשינו וכי נביא היה? אתם זוכרים ששאלנו מאיפה הם יודעות? שיהיה מבול.
אמר רבי שמעון בן יהוא צדק, למודין היו, שבשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא לאדם, ארורה אדמה בעבורך, בעצבון תאכלנה כל ימי חייך, אמר אדם, ריבונו של עולם, עד מתי? אמר לו, עד שיוולד אדם מהול, נימול, כן. כיוון שנולד נוח נימול, מהול, מיד ידע למך ואמר, ודאי זה נחמים. פנטסטי. ומהו ממעשינו ומעצבון ידינו? קודם שנולד נוח, לא כשהיו זורעין היו קוצרים. לא מה שזרעו קצרו, אלא היו זורעין חיטים וקוצרים קוצים ודרדרים. כיוון שנולד נוח, חזר העולם ליישובו. קצרו מה שזרעו, זורעין חיטים, קוצרים חיטים. שעורין וקוצרים שעורין, ולא עוד, אלא עד שלא נולד נוח, היו עושים מלאכה בידיהם. לכך כתיב ומעיצבון ידינו. נולד נוח, התקין להם מחרשות ומגלות וקרדומות וכל כלי מלאכה. מאלף לילה ולילה. וזהו הסיפור על פי מדרש תנחומה. אני לא מרגישה צורך לסכם את הדברים, אבל אני אשמח לשמוע הערות, תגובות, ושתתנהל פה, תתנהל פה איזושהי שיחה. אורן, תחליף את זה שאני נראה מי מדבר. בטח, רואים את כולם. קדימה כולם. להסתער. היי, הנה תמר. עכשיו רואים. אני חושב שכל הטקסטים האלה, סליחה רגע על ההערה המקדימה, והתייחס לתוכן שלהם, הניסיון שלנו להסתכל על זה בהרמוניזציה, לכתחילה, זאת אומרת שזה הכיר את זה, שחיפר את זה, שחיפר את זה, זה לא הכרחי, יש אפשרות אחרת שסיפור סיפורים, וזה לא מחייב, אף סיפור לא מחייב בקודמו. אפשר לספר על קין, שהוא ככה, ואחר כך שהוא אחר כך, ככה, וככה כמה ילדים, הגניאולוגיה, הכל יכול להשתנות מסיפור לסיפור, זה הלך הרוח של סוציאטיביות כזאת, זה בסדר. ככה, אני לא רואה פה, אתם מבינים מה אני אתכן? אני לא רואה פה איזה צורך לחבר עכשיו את הגאוניות, למצוא גאוניות בסיפור הזה, שיחבר את זה, איך הוא ידע את זה. לא בטוח שהכירו אחד את השני. ככה, אני מרגיש זה כמו איזה בלילה של טקסטים יפים. כן? כן. וגם אמר לי פעם אדם חכם, לא במקרה רבי יהודה הנשיא בחר לא להכניס הכל פנימה. שזה הערה לאורך של בראשית רבה ששם הכל. שלא, זה, זאת אומרת, כן, שהמדרשים האלה הם מדרשים מאוד שלוקטו להם, ויש הרבה ספרות מדרשית. אבל זה לא אומר שכל המדרשים כולם הם באותה רמה. יש מדרשים יותר תתי מדרשים, ולא במקרה מי שהיה בתקופתו, כמו רבי יהודה הנשיא, היה מאוד קשוח בעריכה. אמר, זה בפנים, זה בחוץ. אני חושבת השאלה, אני חושבת שאולי, אם אנחנו מדברים, אז אולי אני פשוט תמיד שאלה, למה הם אומרים את כל זה? זאת אומרת, מה המוטיבציות שלהם? זה מה שמעניין. הם אומרו עוד המון דברים, אנחנו לא קראנו, וגם יש עוד המון חומר שלא הבאתי בכלל, אבל מה הם רוצים להגיד בכל ה... נראה לי שהם מתעסקים בדברים שדיברנו עליהם במפגש הקודם, למלות את הפערים בתוך הטקסט המקראי, ולהסביר את הכפילויות, והם עשו את זה בכלים שהיו להם, שהיו יותר דמיון מאשר, לא ארכיאולוגיה, לא ביקורת גבוהה או... סוציאציות, כן, סיפורים. בהחלט. אני חושבת שיש עוד דברים, יש עוד עניינים. כן, אבל אני חושב שזה לא רק אסוציאציות, זה גם, אבל אנחנו כאילו איפשהו תמיד שוכחים ש... שיש עוד פעם, אני חושב שקצת אמרת את זה, אבל יכול להיות שיהיו להם טקסטים אחרים ביד, וסיפורים אחרים, או סיפורי עם, או דברים שרצו, ואז הם מדברים בקונטקסט שאנחנו לא מבינים אותו. כן. כי אין לנו את המידע הזה. ואז דברים שלנו נראים לא שייכים לכלום, יכול להיות שלהם זה היה ברור מאיפשהו משהו אחר. אני חושב שגם נדרשים לדברים אמיתיים, כשיש מי שרוצח, צריך להחליט מה עושים איתו, זאת אומרת, זה באמת כמו באמת עניין של משפט. אז עכשיו בוא, זאת אומרת, זה לא רק עניין של סיפורים יפים ובאיזושהי פילוסופיה, ובאיזושהי פעמים. יש פה עניין, אוקיי, בסדר, רצה, תגידו לנו מה לעשות איתו. להבהיר את הנורמה. להבהיר את הנורמה, לתת לזה איזשהו גם הכרעה, לא רק הבהרה. כי יודע, תגיד לי, כי הוא באים אליו, לא יודע, שני אמורים לו, הוא רצח לי את האבא. מה עושים עם זה? כאילו איפה, אז אנשים גם נדרשים איזשהו
לקהילה שלהם. יש להם איזושהי עמידה מול הקהילה. כמנהיגים, מנהיגים בקהילות שלהם. הם צריכים להגיד. אני חושב שבגלל זה גם כל כך כואב לי, שמתחבר לי שאלה באמת אנשים שהביאו, כמו שאיתה אמר, הביאו את הפולקלור שהיה סביבם באותה עת, או דברים אחרים, זאת אומרת, אני כן מצפה בהם לתת איזושהי הבהרה ופרשנות לטקסט, שמבחינתי אמור להעביר, להעמיד איזושהי נורמה, איזשהו אמת מידה, אפשר להתווכח אם האמת מידה הזאת היא נכונה או לא נכונה, אבל מרגע שאנחנו מתנתקים איזושהי מחויבות לטקסט, אלא בואו נספר לכם סיפורים שקשורים, אז יש בזה זה אפילו זילות. אתה לא מרגיש שהם מחוברים לטקסט בכל המשחק הזה? אני לא חושב שהם באו להסביר. אני לא חושב שהם באים לשלוח איזשהו מסר. אני חושב שהם באים להעמיס סיפורים שיכול להיות שבחלקם איזשהו מוסר הסקל, או בחלקם זה איזושהי תוספות ככה. בואו נספר לכם את השמועה, אולי אפילו איזה מין רכילות שהייתה שם מאחורה, מי אמר למה וכדומה. אבל רגע, יש פרי שמרימה יד, היא רצתה את רשות הדיבור. את רואה ב... כן, אמא, למה לא רואים אותך? גם לא שומעים אותך. אמא, את צריכה לבטל את המיוט. אז זה סתם עשתה את זה. אני דווקא רוצה להגיד... אתה רוצה לענות לו? כן, אני רוצה להגיד הפוך משלו. אני רוצה להגיד שאני חושב שאתה אומר בעצם שהם לא מתחברים לטקסט, או מספרים מעל הטקסט, בזילות, שההפך, זה שמספרים מעל הטקסט, הם לא מחוברים לטקסט, לא בכלל, לא בזילות מהטקסט, אלא בהתחייבות למי שנמצא מולם. זאת אומרת, מול הקהילה שלנו. זאת אומרת, הם אומרים, אוקיי, בסדר, כתוב בטקסט ככה, אבל אצלנו בקהילה ככה. רגע, תומר, אני רוצה לחזק משהו, לתת... כי הדברים הם לא סתם פרוג'קטור על הדברים שלך. אתה אומר, קודם כל, שאם יש להם, אם המודעות שלהם היא הקהילה הנוכחית שהם חיים בה או מנהיגים אותה, זאת אומרת שמה שהם עושים מושפע מהרצון שלהם להנהיג את הקהילה ואיך להנהיג אותה. אז במקרה הזה, איך אתה מסביר? כאילו, יכול להיות, יכול להיות שפעם, באמת, היה מותר להרוג. כאילו שזה, לא, עוד פעם, אני כאילו, רגע, כאילו שרצח לא היה דבר נורא, נקרא לי, עכשיו, פה הם רוצים להעביר איזושהי נורמה שאומרת שכן רצח הוא נורא, אז בוא, אז הם כאילו בעצם, הם מחויבים לטקסט המקראי, נכון? צריך להסביר, מה קרה שם שהטקסט... כדי שנוכל להעביר מנורמה אחת לנורמה שנייה, אנחנו צריכים לעשות קפיצת דרך שהיא לא פשוטה. הייתי אומרת, תומר, אני חוזרת, אני אסגור את הטיעון שלך, אני אגיד אותו במילים אחרות. אני חושבת שהם כמובן חיים בקהילה שאסור לרצוח בה. הם לא קבעו את החוק הזה, אבל ברור שהם אמורים לייצג אותו עם המנהיגות. עכשיו, הם לא יכולים, מתקשים להחזיק סיפור, יבוא הילד הקטן שלהם מהחדר ויגיד להם, אבא, אז למה לכאן לא עשו כלום? אז הם צריכים למצוא איזשהו צידוק לקהילה שלהם, כן? זה ההסבר שלך. חוץ מזה, אני חושב שהם עושים בדיוק מה שאנחנו עושים היום. הם קוראים את המקרא ומפרשים אותו ומסבירים אותו ואנחנו עושים את זה וכל אחד שעושה את זה, שקורא במקרא, מפרק את זה על פי דרכו. לא משנה אם זה, עוד פעם, זה ביקורת המקרא, יש לג'ורדן פיטרסון שישה סרטונים מדהימים שהוא לוקח את ציפורי בראשית ומאמיץ עליהם בכלל פרשנות יונגיאנית, וזה נהדר, גם כן, כן? אבל הם חיים בתוך העולם שלהם וככה... עם תרגום או בלי תרגום? אני לא ראיתי את זה עם תרגום, אבל... שווה.